טוב, מוריי ורבותיי, שיהיה לכם שבוע מבורך, שבוע טוב, בעזרת השם, רפואה שלמה, כל מי שצריך, בריאות, תן לו הקדוש ברוך הוא בריאות, בעזרת השם, וידידנו היקר גם, ברוך הבא אליהו אלמן, השם שמורך ויחייך, וייתן לך בריאות איתנה ורפואה שלמה מבלי רצון. זאת חוקת התורה. למה לא אמר זאת חוקת הפרה, הקדוש ברוך הוא יתעלה שמו לעד, ללמד אותנו שכל התורה זה חוק. כל התורה כולה, ויקחו אליך פרה אדומה תמימה. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, אני מגלה את הסוד שלה, אבל אף אחד בעולם לא יודע את הסוד של פרה אדומה. רק משה רבנו. למה יש בפרה אדומה איזה מין דבר שנוגד אחד את השני? היא מטהרת את הטמא ומטמאה את הכהן. ודבר כזה זה אבסורד לגמרי. אם זה טהור, מטהר. אם זה טמא, מטמא. אבל עכשיו שאתה מטהר את הטמא ואתה מטמא את הכהן, זה דבר לא מבינים. רק הקדוש ברוך הוא שגילה את הסוד של משה רבנו למשה רבנו. גילה לו את הסוד לבדו, הוא לבדו. עכשיו, יש לנו, שלמה המלך היה חכם מאוד גדול. מאוד, הקדוש ברוך הוא נתן לו חוכמה. למה? אמרתי, החכמה והיא רחוקה ממני. שלמה המלך עליו השלום, אמר לו הקדוש ברוך הוא, מה אתה מבקש? בחלום. בא אליו בחיזיון לילה. אמר לו, מה אתה מבקש שלמה? אמר לו, אני רוצה להיות חכם. אמר לו, יען שביקשת את החוכמה, אני נותן לך גם כסף וזהב כחול אשר על שפת הים, וזרעך יירש גויים, ונתן לו, ומלכות שלך תישאר. כל הדברים ביחד, אחרי שבן אדם מבקש בקשה נכונה, אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, ככה הכל. כמו אחד בן אדם אומר, אני רוצה תורה. אתה רוצה תורה, אתה תקבל הכל. וכל אשר יעשה יצליח. אז עכשיו שלמה המלך אמר, אמרתי החכמה והיא רחוקה ממני. והוא אומר על פרה אדומה, אני אמרתי להתקרב אליה קצת ולראות את הסוד הזה, אבל היא כל כך רחוקה ממני, אני לא מבין בכלל את הסוד שלה, לא יכול להבין. השאלה נשאלת, אם שלמה המלך יודע שהקדוש ברוך הוא גילה אותה רק למשה רבנו, למה הוא אומר לנו שלמה המלך, אמרתי החכמה והיא רחוקה ממני? למה? אתה יודע שרק למשה רבנו גילה אותה את הסוד שלה. אבל באמת אני אספר לכם מה שעל פי איזה בדיחה קטנה. כשבאנו לארץ היה ממש קצת אנשים, 600,000 אנשים, באו ממרוקו, בעיראק, מכל מקום. היו צריכים בן אדם שידבר פרפקט אנגלית בשר החוץ שמה, ללכת לקשור קשרים עם המדינה. אז הלך אליהם איזה מרוקאי אחד, אמרו מי שיודע פרפקט אנגלית, נותנים לו משכורת טובה, נותנים לו הכל כמו שצריך. אז הלך אליהם איזה מרוקאי אחד, אמר להם, אני רוצה, תעשו לי טסט, אני באתי על המבחן הזה שאתם רוצים שמישהו ידבר אנגלית. אמרו לו, איך אומרים בוא הנה? אמר להם, come here. ואיך אומרים צא החוצה? אמר להם, אני יוצא החוצה, ואומר לו, come here. אמרו לו, זהו מה שאתה יודע? זהו. אמר להם, כן, זהו. אז למה באת? בשביל מילה אחת שאתה יודע באנגלית, אנחנו רצינו בן אדם שיודע פרפקט אנגלית. מה אתה באת עכשיו בשביל מילה אחת שאתה יודע כמהיר? זהו, זה מה שאתה יודע? אמר להם, אני באתי שתעשו איקס, שלא תיקחו אותי בחשבון. אל תיקחו אותי בחשבונות שלכם יותר. אבל אנחנו לא מי ניקח אותך בחשבון, אתה בשביל מילה אחת תיקח אותך בחשבון. אבל זה בדיוק העניין עם שלמה המלך. אם היינו, שלמה המלך לא היה אומר את זה, ואנחנו יודעים שהוא ביקש חוכמה, היינו כולנו אומרים, נכון שגילה אותה למשה רבנו, אבל שלמה המלך בחוכמה שנתן לו הקדוש ברוך הוא לא החסיר לו את הפרה אדומה. בא שלמה המלך ואומר, אל תיקחו אותי בחשבון, אל תעייפו את עצמכם לחשוב אם אני גילו לי את הסוד של פרה אדומה או לא. את זה אל תחשבו, תוציאו את זה מהחשבון של הראש שלכם בבקשה. אמרתי החכמה והיא רחוקה ממני. שתדעו שאני גם כמה שזכיתי לחוכמה של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, אבל הוא לא נתן לי את הסוד של פרה אדומה. יש עליי, אני באתי, אני יודע רק כמהיר, זהו. כמהיר וזהו, זה הכל הפוך. אבל אני לא יודע את הסוד של פרה אדומה עם כל החוכמה של שלמה המלך. זה מוריי ורבותיי, העניין של פרה אדומה שבאה לטהר אותנו ולקדש אותנו לכבוד החג הקדוש הזה, שבורא עולם יבנה לנו בית המקדש, ומזל טוב לאייזיק שבעזרת השם יתברך זכה לבן זכר,
שהקדוש ברוך הוא יזכה ולהכניסו בבריתו של אברהם אבינו, וכולכם בעזרת השם הקדוש ברוך הוא ימלא כל משאלות לבכם לטובה ולברכה, לששון ושמחה, רפואה שלמה בעזרת השם, לרפאל משה וזכיה, ולכל אחד ואחד מכם שייתן הקדוש ברוך הוא פרנסות טובות וזיווג הגון לגבריאל בן אלן, שייתן לו הקדוש ברוך הוא בת זוגו בקרוב בעזרת השם יתברך, ויראה לנו הקדוש ברוך הוא ניסים ונפלאות, הראינו אדוני חסדך וישעך תיתן לנו עם החיילים, שיפדה אותם, שיצליח אותם, שיהיה כולם בריאים ושלימים, ועטרת ניצחון על ראשם בעזרת השם יתברך, וגם הבן שלי בנימין יחד איתם כולם ביחד, בעזרת השם שינצחו את האויבים שלנו. אמן. בעזרת השם יתברך, ייתן השם יתברך לפצועים רפואה שלמה. זכות התורה תגן בעדכם לעד ולעולמי עולמים. אמן.